אני דנינו סלומון, גר באבותיקים 10, נשר. מאיפה באת, איפה נולדת, באיזה שנה, מתי עלית? אני נולדתי במרוקו ב-1943, בכפר מהראן. מהראן? כן. שזה איפה? מה זה איפה? איפה זה, בהרי האטלס? כפר כזה, כן. לא, אני הייתי קטן כשהייתי שם. אחר כך ההורים שלי עברו לקזבלנקה. ובקזבלנקה אני הייתי בן 17, 16, 17, ועליתי לארץ. באיזה שנה? 61. אז אם אתה זוכר משהו ממהראן, מהכפר מהראן? לא. זה הייתה קהילה יהודית? מה סיפרו לך? לא, כלום, כלום. לא סיפרו לך באיזה גיל היית, עד איזה גיל היית שם? גיל 4. גיל 4 עברתם לקזבלנקה. כן. קזבלנקה אתה זוכר. כן. אז לפני שנדבר על קזבלנקה, בוא תספר לנו קצת על ההורים שלך, על אבא ואמא שלך. מי היה אבא, מי הייתה אמא? האבא קוראים לו יעקב, ואמא שמחה. שמחה, והם מאיפה הגיעו למהראן? הם נולדו במהראן? זה אני לא יודע. אתה לא יודע איך הם נפגשו, לא. איך הם התחתנו? שום דבר. מה אבא עשה? מה הוא עבד? היה מבוגר. היה עובד בבית חרושת לקמח. היה תופר שקים. היה תופר שקים, זהו. זה השקים של הקמח בבית כן. חרושת. לא, אני תיקונים, איזה קרועים, היה מתקן אותם. ואמא? אמא עקרת בית. הייתה בבית. כן. כמה אחים יש לך? היו. כמה היו? 5. הייתם 5 אחים ואחיות? כן. יש 3 אחיות, אני חושב. אז הייתם 8 ילדים? 7 ילדים, 7. 7 ילדים. אז 5 בנים ו2 בנות? 3 בנות. 4 בנים. 4 בנים ו3 בנות. ואתה, איפה אתה אני לפני האחרון. אז כמה ההבדל בינך לבין האח או האחות הגדולים? אני לא יודע את התאריכים שלהם. היו גדולים ממך. כן. אתה היית הקטן. לא קטן, אני לפני הקטן. יש אחריך בן או בת? בן. אז אם אני צריך לשאול אותך, גרתם במלח? גרתם בשכונה יהודית? ברחוב יהודי? לא. אלא? שכונה מעורב. מעורבת? כן. וזה היה בית אבל ששמר מצוות או מסורת? כן, ההורים היו שומרים מצוות. אתה זוכר את בית הכנסת למשל של קזבלנקה? את השם שלה לא. לא את השם, אבל קצת על האווירה. כן, הייתי בחדר. היית בחדר? כן. מי היה הרבי? הלכתי לזכור, 40 שנה. אתה זוכר קצת, תספר קצת איך זה היה ללכת לחדר. היה לפני שהולך לעבודה, לוקח אותי לחדר שם. איפה זה? מה זה? מרחק רחוק? איזה 4 קילומטר ככה בערך. 4 קילומטר הלכתם ברגל? כן, כן. כל יום? כן. אז מהבוקר היית שם? הייתי כן, עד 4. ומה היה שם בחדר? היו נותנים אוכל שם. ומה למדתם? תורה. מהבוקר עד 4 למדתם תורה? כן, ילדים קטנים, כאילו גנון כזה. כמה ילדים אתה זוכר? בערך 10, 20? משהו כזה. 30, 20. אבל זה היה משהו נחמד להיות שם, או שהיה אווירה קשה כזאת? באיזה בחינה? המורי היה... המורי היה בסדר, כן. ומי שלא היה מקשיב? מקבל מכות. ממה? מסרגל. קיבלת? זכית?
אני לא. למה? היית ילד טוב. לא ילד טוב, לא מפריע לאף אחד. אתה זוכר משהו ממה שלמדת שם? איזה שיר, מנגינה? לא זוכר. לא זוכר. האחים שלך למדו איתך בחדר? לא, הייתי לבד. וזה היה עד איזה גיל? עד שנכנסתי לבית ספר. שמה זה, אליאנס? לא, תלמוד תורה. תלמוד תורה. אז המשכת מהחדר לתלמוד תורה? כן. באיזה גיל? 7? משהו כזה, 6-7. ושם תלמוד תורה היית עד מתי? עד שעליתם לארץ? לא, כמה זמן היית בתלמוד תורה? הייתי איזה 3 שנים, 4 שנים. עד גיל 10. כן. ואחרי זה? ברחתי משם. למה? לא מוצא חן בעיניי. מה, אתה יכול טיפה לנסות להסביר? המורה היה קשה בבית ספר. היינו חצי יום לומדים תורה וחצי יום צרפתית. אז המורה של הצרפתים, הוא אומר, מי שטוב, אני טוב איתו, מי שרע, אני אכסח אותו. אז שמעתי את זה ברח. אז הייתי מסתובב ברחוב. ההורים לא ידעו שאתה לא ידעו. 6 חודשים לא הלכתי לבית ספר. וכל יום באת הביתה, היית... כאילו אני יוצא באותו תפקיד, אני הולך לבית ספר, וזה אני לא הולך לבית ספר. חצי שנה. חצי שנה. ואז מה? אז שלחו מבית ספר, כי אז נתנו ספרים. אז כתבו מכתב להורים, אם הוא מת, אם הוא חי, שיחזור, ואם הוא מת, שיחזיר את הספרים. אז ידעו שאני לא הייתי הולך לבית ספר. ואז? והייתי מסתובב בשוק שם. מה עושה? הייתי רק אתה או עם... שליח. לבד? לבד. שליח כזה. מישהו עשית שליחות? לא, מישהו אומר לי, לך תקני לי סיגריות, לך תקני לי... ונותן לך איזה... כן, טיפ כזה. מה קרה כשהם גילו שאתה חצי שנה כבר לא בבית ספר? מה יכולים לעשות? הרביצו לי. באמת? כן. מי, אבא? כן. הוא היה קשוח, אבא? כן, לא קשוח, אבל היה... הרגיז אותו. אתה זוכר את השיחה הזאת? אם עכשיו צריך ככה להיזכר, כשהם קוראים לך ואומרים לך, תספר לנו מה קרה, אתה זוכר את זה? לא זוכר. זה רחוק מדי. לא זוכר. מה היה אחרי שהרביצו לך? היה חופש של הבית ספר. יצאנו לחופש של הקיץ. יש כאלה שנסעו לטיול, איך קוראים לזה, קייטנה וכל זה. אני הלכתי, למדתי לתקן אופניים. למה אבא אמר אם אתה לא הולך לבית ספר? לא אמר לי כלום, אני הלכתי על דעת עצמי. אבל היה סיכום אחרי שהם... הסיכום היה שאתה חוזר לבית ספר בשנה שאחרי זה או לא? לא. הבינו שאתה כבר לא... כן, לא חזרתי לבית ספר. אוקיי, ואז הבנת שאתה צריך להתפרנס? לא, ההורים מפרנסים. אז למה הלכת לתקן אופניים? אני למדתי מקצוע. זה לא עם תשלום, מה שעושים לי. איפה עשית את זה? בקזבלנקה. לא, אבל איפה בקזבלנקה? בשוק, ליד הבית? על יד הבית, על יד הבית. אז היית... לא על יד הבית, לא רואים אותי שם. זה שכונה יותר רחוקה. קם בבוקר, הולך? כן, כמו יום רגיל. וזה מקום של מישהו או ששלך? שלו, איזה שלי, מאיפה שלי. עבדת אצל מישהו ותיקנת לו אופניים? כן, כן, למדתי אצלו. כמה זמן עבדת אצלו? אולי שנה. זה עוד לפני הבר מצווה שלך. עוד לפני גיל 13. כן, כן. ואחרי השנה הזאת? מישהו חבר מהשכונה אומר לי, אתה רוצה לעבוד? אמרתי לו, כן. אבל הלכתי למפעל של נעליים. התחלתי ללמוד גם שם לעבוד על... לימדו אותי על איזה מכונה לעבוד עליה, ועבדתי שם. כשעבדתי שם, באנו לארץ,
עבדת שם עד שעליתם לארץ? לא, כן, עבדתי כמה שנתיים שם. עבדתי שם, אז רצינו לבוא לארץ. מהסוכנות הבריחו אותנו. מי זה אותנו? את כל המשפחה או...? כל המשפחה, לא כולם, לא כולם. אז רגע, לפני זה. בכל הזמן הזה שאתה ככה הולך לחדר, ואחר כך לתלמוד תורה, ואחר כך מפסיק ללכת ומסתובב, כל מה שקשור, נגיד, בשמירת שבת, זה משהו שהקפדת עליו? כן, כן. וחגי, אז אתה יכול, נגיד, לספר לנו איך נראה ערב שבת אצלכם בבית? בשם קידוש. לבית כנסת היית הולך עם אבא? כן, כן, כן. כן. מהבית כנסת זה היה קרוב הביתה? לא כל כך, איזה 10 דקות הליכה. מי הולך? כל האחים? לא, האחים שלי לא היו. איפה הם? אח שלי בא לארץ. הגדול, כן. אז מי היה? אתה ואבא? אני, אבא ואח שלי הקטן. והולכים, אתה זוכר משהו מהתפילות של יום שישי, שמה ב... לא זוכר כלום. לא זוכר. רחוק. סתם יושב. ואז באים הביתה, ומה יש? עושים קידוש, אוכלים ארוחת ערב. שאמא בישלה? כן, כן. היה לכם מטבח? איך... היו מטבח משותף עם שכנים אחרים. איך באמת נראה הבית? בית ערבי. לא שיכון כמו פה. בית ערבי. כמה חדרים? אנחנו שני חדרים. חדר אחד להורים, חדר אחד לילדים? כן, כן. וישנתם על מיטות, על רצפה? לא, היו מיטות עם מזרונים. ונגיד ארוחה? היו נגיד 3 בחדר. ובמקום שבו אכלתם, זה היה מטבח עם כיסאות, שולחנות, או שאכלו... לא, לא. מסדרים באותו מקום לאכול, ואחר כך מקפלים את הדברים. זה מין כאילו על הרצפה, יושבים על כריות כזה? לא, לא, על כיסאות. על כיסאות? כן. והיה תנור בבית, או נגיד את החמין, איפה עשו? היה, איך קוראים לו, מקום שלוקחים את החמין למאפייה, כמו מאפייה. לוקחים את הבישולים של זה, לוקחים אותם לשם ביום שישי, בשבת הולכים ומוצאים אותם. אתה זוכר את זה? זה אני זוכר. אתה הלכת והבאת? לא. מי הביא? האמא או האבא. היה אבל מישהו שמטעם המאפייה, איזה בחור ערבי שהיה מביא? ערבי, כן, הוא יודע את הכל. אתה זוכר איך הוא ידע, איך החמין שלכם? זה החוכמה שלו. ואיך היה החמין של אמא? הטעם שלי עוד בפה. באמת? אם אתה יוצא מעיניים, אתה מרגיש את זה? כן. למה כל כך מיוחד? לא יודע. הידיים שלה זה משהו אחר. תבלינים אחרים זה משהו אחר. שפה בארץ היא לא הצליחה לעשות אותו דבר? לא, לא. כי התנור שם זה על גחלים ועל זה לא כמו פה. זאת אומרת, זה אף פעם כבר לא היה כמו בקזבלנקה. לא. מה אתה זוכר, נגיד, מפסח? פסח היו מצות. מי היה אופה? לא אופה, מביאים אותם מהארץ. לא, יש מפעל שעושה מצות, ומוכר לחנויות של היהודים, ומישהו גר בשכונה, הוא מזמין במכולת שם. איזה עוד מנהגים של פסח אתה זוכר ששם, נגיד, לשולחן הסדר, נגיד בחג הזה, אכלתם עם קרובי משפחה או שהייתם רק אתם? רק אנחנו. למה? כי אין לנו משפחה גדולה. לא היה לכם אחים, אבא, אמא? אבא, אמא, כן. לא, אחים שלהם. לא, לא היו. ויש כאלה שבאו לארץ, ויש כאלה שנשארו עוד במגרן. ולא הייתם נפגשים איתם? לא. רק אחר כך פה? כן. אז כל החגים הייתם או עם השכנים או זה או ש... אין שכנים, השכנים היו גם ערבים וגם יהודים. אז בעצם כל החגים עשיתם... כן, אבל ידעו הערבים שיש לנו חגים. אוהבים לאכול מצות. איך עשיתם מימונה למשל? מימונה רגיל.
קטן, זה מה שהם... משפחה. יש כאלה אנשים, שכנים באים אלינו, שאנחנו הולכים לשכנים, ביקור משפחות. משפחות... איזה חג אתה זוכר באופן מיוחד מקזבלנקה? משהו מסוכות, יום כיפור, כפרות, ראש השנה, משהו מכל המעגל החיים הזה. רופף הזיכרון. כן, זה כבר פחות... לא. כי זה לא היה כל כך משמעותי, או ש... לא אכפת לי, לא היה אכפת. אתה עניין אותך האופניים? כן, בדיוק. ואחר כך המפעל של הנעליים. המפעל של הנעליים עבדת עם ערבים, עם יהודים? היו מעורב. גם יהודים, גם ערבים, וגם איטלקים היו שם. והייתה אווירה בסדר או ש... הכל היה בסדר. אז כשרצינו לבוא לארץ, בסוכנות לקחו אותי, דיברו הסוכנות עם המשפחה, אתם רוצים לעלות? אמרו להם כן. אז בא השליח שלהם, לקח אותנו באוטו, השכן שלנו, יהודי, הלשין עלינו שאנחנו באים לארץ. היהודי? כן. למה? שאנחנו באים והוא נשאר שם. ולא טוב לו להישאר עם הערבים שם. אז זה הפתרון שהוא מצא, להלשין. כן. כשהוא הלשין, בא בלש ותפס לנו בדרך. תפסו את הנהג, התחיל לזרוק את הניירות, את כל מה שהיה אצלו סודי, אני לא יודע מה יש לו. זרק אותם מהחלון, הוא אומר לי, מי ישאלו אותך, תגיד להם, אתה הולך לסדי חרזם. יעני כמו ים המלח. וחמת גדר, יש מים חמים שם. בסדר. אז תפסו אותנו, לקחו אותנו. אני ואבא שלי ואח שלי. הכניסו אותנו לבית סוהר שם, חקרו אותנו. איפה הייתה אמא והאחיות? רצו לעשות נגלה שנייה. לא באותו... הלכנו לבד, אבא היה מבוגר, שחררו אותו, ואחותי המבוגרת, הגדולה, שחררו אותה, נשארתי אני ואח שלי. ישנו שם, באו ערבים בלילה כשתופסים עבריינים או משהו, הוא אומר לי, מה אתם עושים פה? למה תפסו אתכם? מה אני אגיד לו שבאנו לארץ? הוא ירביצו לי שם. אמרתי לו, אח שלי רב עם מישהו שם. ואני התערבתי ובאו לקחו אותנו לפה. הוא אומר, מחר בבוקר ישחררו אתכם אתם לא עבריינים. בא הבלש שתפס אותנו, לקח אותי לחקירה. מה קרה, איך זה, איך לקח. אתה לא יודע לאיפה אתה הולך? אמרתי לו, אני לא יודע. אני יודע, הוא לוקח אותנו לטיול. הוא לוקח אותכם לחיפה. הוא אומר לו, אני לא, אולי על דעת עצמו, אני לא יודע. אני לא יודע שלוקחים אותנו בחוץ לארץ. הוא אומר לי, יש לך כסף? הוא אומר לו, אני ילד, מה יש לי כסף? הוא אומר לאבא שלך, יש לו כסף. הוא אומר לו, למה? הוא אומר, תן את זה, אנחנו נשחרר אתכם. הלכתי לנהג, אמרתי לו, ככה הוא ביקש ככה וככה. הוא אומר לי, כן. הוא אומר לי, כן, הוא הזמין אותי עוד פעם. הבלש הביא עוד מישהו. עוד מישהו זה. התחיל להרביץ לי ברגל, לתת לי בעיטות. אמרתי לו, אם אני אגיד כואב לי, הוא ימשיך הלאה. ואני סבלתי, נתן מקום וסבלתי. הוא אומר לי, מה המקצוע שלך? אמרתי לו, אני עובד סנדלר, קורוני. הוא אומר לי, בגלל זה הרגליים שלך חזקות. אז בא הנהג, דיבר איתו, סיכם איתו, שחררו אותנו יום שישי. לא יודע מה שדיבר איתו. וזהו. אז יום שישי בא הבלש לראות הכסף. אמרתי לו, אני לא פתחתי לך כלום. ושיפתח לך הנהג, לך לנהג. אז הייתה הכתובת שלו הלך, וגם הסוכנות התערבו.
ושחררו אותנו. ואז הלכתם כל המשפחה? לא. שחררו אותה, אני וזה. אני ראיתי שזה ככה, הלכתי והוצאתי דרכון. וכשהוצאתי דרכון באתי בעליית הנוער. לבד או עם... לבד. וכולם נשארו שם? כן. נמאס לי שם להיות שם. זהו. באת בעליית הנוער לאן? שלחו אותנו לקיבוץ דורות. לדורות? גידלתם שום? שום גידלתם? זה יום אחד נשארתי שם. באתי יום שישי בערב, ומוצאי שבת, יום ראשון בבוקר עזבתי שם. למה? רגע, ירדת מהאונייה, ישר לקחו אותך לקיבוץ? לא, מטוס. במטוס? כן. וישר לקחו אותך לקיבוץ דורות. אז בקיבוץ דורות, אני רואה מעשנים בשבת. אמרתי, אצלנו במרוקו לא היו מעשנים, ופה בישראל מעשנים. אמרתי, זה לא המקום שלי. לאן הלכת? הלכתי, חיפשתי את אח שלי, שהוא היה בא ב-48. אז חיפשתי אותו, היה גר בעתלית. שאלתי, ידעתי את הכתובת שלו וכל זה. הלכתי אליו, ישבנו, בכינו קצת, שמחנו. הוא התרגש לראות אותך. כן. אז סיפרתי לו כל הסיפור, וזהו. בן כמה היית? 15 בערך? משהו 16, כן. מתי באו ההורים? אחר כך. יותר מאוחר. כן. הרבה יותר מאוחר או...? לא הרבה זמן. מה עשית אחרי זה בעתלית? הייתי אצל אח שלי והסוכנות נתנו לי צריף ביבנה. ביבניאל? יבנה, כן. אמרתי להם, אני לא רוצה לגור עם אח שלי, אני רוצה מסגרת. אז נתנו לי, אני ועוד שותף בצריף ביבנה. ביבנה הייתה גרה דודה שלי. אז לא הייתי בצריף, הייתי אצל הדודה. הלכתי לאשדוד. כי מיבנה לאשדוד. עבדתי שם באיזה מוסך. מכונאות. ושם אחר כך הייתה לי חברה במרוקו. שנשארה במרוקו? כן. לא רציתי להגיד לה. אם להגיד לה, השכנים ידעו, ולך תדע, ילשינו, יתפסו אותי עוד פעם. אז היא הייתה עוד מקודם? כן. אז הגיעה גם בעליית הנוער, מחפשת אותי, ואני מחפש אותה. ואין תשובות. אז האחות שלי הייתה גרה בטבריה. אז היא התקשרה אליי לטלפון של המוסך, ואומרת לי, תבוא, החברה שלך באה לארץ. וזה שקר. אני רק כשאני אבוא לבקר אותם, עבדו כאילו עובדים עליי. אז כשזה, הלכתי לי שם, ביום שישי עשיתי אצלם שבת. הלכנו לבית כנסת, חזרנו לזה. לא נעים לי להגיד להם איפה היא. אמרו לי, לא הוצאתי להם את הנושא. למחרת הלכנו לבית כנסת לשבת, אכלנו חמין, אכלנו את הכל, ואחותי אומרת לי, עבדתי עליך. למה עבדת עליי? הוא אומר, אם לא היינו אומרים לך שחברה שלך באה, לא הייתה באה. אמרתי לה, בסדר. יצאתי בחוץ, פגשתי חבר. אמרתי לו, הקציתי לו תמונה, אמרתי לו, בחור הזה בא איתכם בזה? הוא אומר לי, כן. תראה, הכל בשמיים. רגע, עוד פעם, יצאת החוצה, פגשת? חבר. כן. שאני מכיר אותו ממרוקו. אמרתי לו, מתי באת? הוא אומר לי, לפני שבוע. הוא אומר לו, בא איתכם הבחורה הזאת? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, באמת? הוא אומר לי, כן. היא בחיפה, הורידו אותנו בחיפה. הלכתי לסוכנות בחיפה, שאלתי עליה, אמרו, כן, שלחנו אותה לרשפים, על יד בית שאן. הלכתי, נשארתי, ישנתי שם במוצאי שבת, אחר כך, למחרת בבוקר, הלכתי לסוכנות בחיפה.
שאלתי אותם, זה השם זה, אמרו לה כן, היא בקיבוץ רשפים. איך מגיעים? לא יודע, אף אחד לא יודע. שאלתי באגד, איפה זה רשפים? הוא בבית שאן. איך מגיעים? מגיעים, אתה עולה חדש גם כן לא כל כך מתמצא. הגעתי לקיבוץ ב6 בערב, היה חורף. יעני, החושך מתחיל להיות. רק שלא יתפוצו אותי הזאבים. אז נכנסתי לקיבוץ. אני שואל אותם, השם שלה, זה וזה, אמרתי לו, אין שם כזה. אמרתי לו, לא יכול, אבל סוכנות אמרו לי שישנה פה. הוא אומר לו, איך קראו לה? זרי. זרי? כן. והם החליפו לה שרית. אין שם כזה. אמרתי להם, תמונה, שרית. התמונה עוזרת הכל. אז אמרו לי, היא במטבח. לך למטבח, היא עובדת תורנות שם במטבח. הלכתי לשם, גם היא חיפשה אותי. לסוכנות, חיפוש קרובים, אני יודע. אז בדיוק אחרי שאני הגעתי, קיבלה מכתב שאני נמצא ביבנה. ומאותו זמן יצאנו משם, ישנו שם באותו ערב. ראתה אותך? בטח. בכי, חיבוקים וכל מיני. יצאנו מהקיבוץ יום שני, יום ראשון בבוקר, לא יום שני, יום שני, כי יום ראשון הלכתי אליה, יום שני, והלכנו ליבנה. הלכנו אל הדודה, ישבנו שם. אחר כך התחתנתי. באיזה גיל התחתנתי? 18, כן. עם זרי? כן, כן, כן. וגרתם שם ביבנה? כן. לא היינו גרים, היינו אצל הדודה. אוקיי. אצל הדודה היינו, זה. התחתנת, ההורים שלך כבר הגיעו או שעוד לא? עוד לא. אז מי היה בחתונה? חתונה קטנה כזאת? קטנה, כן. כתבתם להורים? כתבתם להם שאתם מתחתנים? כן, כן, כן. וזה רק כשהתחתנתי, שלחו אותי לצבא. אפילו אמרתי לו, מה רק אתמול התחתנתי, נתנו לי שבוע ימים חופש, ואחר כך גייסו אותי לזה. לאן? חיל רגלים. בטירונות הייתי בבה"ד 6, למדתי נהיגה שם. וזהו. כמה זמן היית בצבא? שנה וחודשיים. וכבר נולד לך ילד בצבא? לא, עוד לא. ואז חזרת מהצבא? חזרתי מהצבא. ליבנה? לא, ההורים הגיעו, נתנו להם בירוחם. אז מירוחם, אח שלי שהיה גר בעתלית, ראה שזה רחוק לו בשביל זה לבקר. קנה להם בית ערבי בית אל-חנן. אז חזרו לתל חנן. אז אני הייתי איתם. עם אשתך? ואחר כך זהו. ואז עברתם לבית שלכם? ומתי באתם לפה? לא, אחר כך, רגע, זה נגמר הסיפור. התחתנו, אז קניתי צריף בבן דור. אז הצריף, אז כבר זה, נולדה ילדה. זהו, ואחר כך עבדתי בבסיס דלק. איפה? בסיס דלק בנשר. אוקיי. כשהשתחררתי מהצבא, עבדתי בבסיס דלק, הייתי מתקן להם משאבות דלק. וכולם אהבו אותי שם. כי כל דבר שזה פותר להם את הבעיה. הייתי נהג שם אחרי מלחמת ששת הימים.
הייתי לוקח מכלית דלק, כי לי היה גימל, ולחיילים לא היה להם גימל. כן. אז הייתי לוקח דלק לבית שאן. אז מבית שאן נשארתי שם, קרתה לי התאונה שם. איזה תאונה? תאונת דרכים. זה מהתאונת דרכים? כן. מה קרה שם? הלכתי לתקן תחנת דלק בפיקוד צפון. אז הנהג, היה להם ספסלים מאחורה, כמו של בית כנסת, לא קבועים, שלל, לקחו את הפורדים האלה. אז הספסלים לא קבועים. כל סיבוב שעושה, הספסל הולך לפה, ימינה, שמאלה. אני חיבקתי איתם בשענות של הברזנט. הקשתות, סליחה, הקשתות, חיבקתי אותם. באוטו ממול, התנגש באוטו של הצבא של הלכתי לתקן. נתן לי מכה פה, זרק אותי לכביש. הכביש חתך לי את האצבעות. זה היה במתי? באיזה שנה? 68. וכבר היה לך עוד ילדים או עדיין רק לא, הייתה לי ילדה. ילדה אחת? ילדה ובן. קובי או... כן, כן, קובי, כן. באיזה מצב היית שם אחרי התאונה? הייתי בבית חולים, 6 חודשים. שיקום? כן. היה תפור לבטן. זה מהבטן העור הזה. אוקיי. גבס, לא קרה. ואז אחרי התאונה בעצם הפסקת לעבוד. לא. המשכת לעבוד איתם? לא, בצבא לא. רצו שאני אבטל על חלק מהפיצויים. אמרתי להם, אם אני מוותר, לא תתקדם. אתה נשאר אצלם נכה. לא תתקדם בשום דבר. הלכתי לאיזה חבר, לקח אותי, חבר שלי, שכן כאילו, הוא היה נגר. ועשה איזו עבודה לאיזה רב בכפר חסידים. הוא אומר לו, אני מחפש בן אדם שיעבוד אצלנו בתור החזקה. הוא אומר לו, יש לי בן אדם, טוב. הלכתי לשם, הרב אומר לי, יש לי שותף, אני צריך לשאול אותו. תדבר איתו, רעיון, ונראה מה המצב. הלכתי אליו, ראה אותי, הוא אומר לי, איפה היהודה, כל מיני שאלות. הוא אומר לי, אני אקח אותך חודש ניסיון. אמרתי לו, מה אני יודע, מה אני לא יודע, הכל. הוא אומר לי, אני אקח אותך חודש ניסיון, אם אתה מתאים לי, אני אקח אותך, לא מתאים. לא עשינו כלום. אמרתי לו, אין בעיה, גם אני רציתי להגיד לך את זה. אז 3 שבועות עבדתי, והשבוע האחרון, כי צריך להחזיר לי תשובה, שאני אדע. היה איזה שטח מלא קוצים, עצבים וכל זה. אני ועוד פועל בא, הוא אומר, בוא ננקה את השטח לראות מה אני מסוגל לעשות עם הידיים. אז התחלתי לעבוד שם, לנקות. הוא היה באמצע, אני בצד ימין, הפועל השני מצד שמאל, עקפנו אותו בעבודה. הוא אומר, טוב, יש לי טלפון במשרד. איך אתה יודע שיש לך טלפון? אתה שומע טלפון במפעול למשרד? אז הוא הלך למשרד, למחרת שאלתי אותו, הוא אומר, לא, אתה בסדר, אתה נשאר. ועבדתי שם אצלם איזה 20 שנה. ואחרי זה עד מתי? עד שיצאתי לפנסיה. מתי באתם לפה? איך? מתי באתם לפה? לאיפה פה? לנשר. אני הייתי גר גם בטבעון. אז כאילו נדדת עד שבעצם הגעת... כן. ואתם עם 2 ילדים כל השנים או שנולדו עוד ילדים? נולדו עוד. כמה? יש לי 5 ילדים. 3 בנים ו2 בנות. 3 בנים ו2 בנות? כן. 5? כן. ואשתך עוד איתנו? לא, היא נפטרה. מתי? לפני 3 שנים. מה היא עשתה כל השנים? הייתה עקרת בית.
הייתה בבית, כן, גידלה את כן, הילדים. כן, כן. וכל מה שקשור קצת במנהגים של הבית, של קזבלנקה, שמרתם קצת או שמרנו. זאת אומרת, הילדים הכירו את הסיפור וקצת... סיפרתי להם. סבא וסבתא, ההורים שלך עוד היו כאן עד איזה... סבא וסבתא ידי. לא, לילדים שלך. כן, הכירו אותם. כן, הכירו אותם, כן. אבל גם הם לא זוכרים כל כך. טוב, יש משהו חשוב שהיית רוצה, מסר שהיית רוצה להעביר לילדים ולנכדים? מה הדבר הכי חשוב בחיים? תאמין לי, לא יודע. לא יודע מה להגיד להם. לא יודע. מספיק כמו שסבלתי, אני לא רוצה שהם יסבלו גם כן.